טוב, עוד את וב. אתה נבין בפשיטות דברי הלל הנשיא לאי גיורא על הגר הזה, אשר עיקר הקוטב שבתורה הוא ואהבת לרעך כמוך. וכל התורה והמצוות צריכים להשתדל לקיים אותם, אבל לדקדק. המטרה, כותב דבר מאוד מאוד חשוב ומעניין. יש הרבה גורמים שמחייבים את האדם, זה לא כתוב בספר, ספר אחר. יש הרבה גורמים המחייבים את האדם לתת יגיעה, אבל אינם מכוונים למטרה. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדייק את המטרה. המטרה מוגדרת בשם שיוויתי השם לנגדי תמיד. שאינו דומה מי שיושב בביתו למי שעומד בפני המלך. זאת אומרת, אנחנו מבחינה תודעתית צריכים להשתדל לתרגל עמידה בפני המלך. למשל, עכשיו, הרגע, אנחנו יושבים פה. ואדם צריך לדייק עם עצמו, שמה באתי לפה? שמה באתי? יש הרבה גורמים המחייבים את האדם. יכולים להיות גורמים רבים. יכול להיות שאני בא לפה להעביר את הזמן. נחמד כזה פה. מועדון, חברים, חברות. אפשר לחלק פה קצת ערק, זיתים. לכל דבר יש הרבה מאוד אפשרויות של מטרות. בנק של מטרות בלתי נגמר. שמה אני יושב פה? אני מתעניין בקבלה, מתעניין בזה, כל מיני, יכול להיות אלף אפשרויות. אבל מה צריכה להיות המטרה המדוקדקת? זה רק הבורא. רק הבורא, זאת אומרת, יש כאן עניין שהוא דרמטי. אם אנחנו הולכים על כל מיני מטרות אחרות, אז אנחנו מתעלמים מהדבר האמיתי, וגם מעצמנו. בגלל שהמהות הפנימית שלנו זה הנפש האלוקית שבנו. אז יש המון פרויקטים. הרבה מאוד פרויקטים יש. אבל החובה של כל אחד זה לדייק את המטרה. אנשים לומדים תורה. שמה אתה לומד תורה? יש אנשים רוצים לעשות למשל דף היומי. יש מטרה, דף, אני רוצה להספיק דף. אחרי זה אני רוצה לגמור את המסכת. אז יש לי, כמו האדם יש לו איזה תואר, הנדסאי. גמרתי את המסכת הזאת, אחר כך גמרתי את השס. זה הכל טוב מאוד, אבל זה לא קשור לבורא. האדם צריך להיות מדויק על הבורא. וזה הרבה פעמים נעלם מאיתנו, כי הבורא, כל הבורא הזה נעלם, וקשה לנו לדייק מטרה רוחנית. המטרות הגשמיות הן הרבה יותר זמינות. למשל, עניין של שלום בית, יכולות להיות מטרות גשמיות גם. נחמד, בית שיש בו שלום זה נחמד. יש רווחים כשהיא טוב לו איתו והוא טוב לו איתה. יש הרבה דברים נחמדים בזה. ואם האדם אומר לעצמו, אני רוצה להתחבר עם מלך היקום, מלכו של עולם. אני רוצה שלום בית, לא סתם בשביל שיהיה לי נחמד, אלא אני רוצה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אז הוא מדייק את הדבר העליון, את הדבר הכי הכי אמיתי. כי פרויקטים לא חסר, יש הרבה פרויקטים.
אני לא בא לעשות ביקורת על אף אחד, כל אחד צריך לעשות את החשבון על עצמו. עכשיו זה בכלל נהיה נורמה, שהרבה רבנים, ידוענים, אנשי ציבור, הולכים לבסיסים, כל אחד רוצה להראות את עצמו שהוא יחד עם עם ישראל, הרב הזה היה בבסיס חיל האוויר, פה משפחה של חטופים, שם משפחה של פצועים, ידוענים, רבנים, באים לנגן. כל אחד צריך לעשות את החשבון של עצמו. למה? למה אתה בא פה? למה? למה אתה בא? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה להרוויח? והדבר האמיתי זה הקדוש ברוך הוא. אחרי שאדם נפטר מהעולם הזה, אז מראים לו את החיים שלו כמו סרט. וזה הולך מאוד מהר. ככה. וכשם שאתה רואה את הסרט הזה, אז אתה רואה את כל האמת. שם זה לא... אתה רואה את כל האמת. למה עשיתי את זה? למה עשיתי את זה? אתה רואה הרבה פרויקטים חיוביים שעשית, אבל עם סיבות ומניעים אחרים לגמרי. וזה קשה מאוד לדייק את הדבר האמיתי. בטח שאדם לא יכול לעשות ביקורת על השני, זה בטוח. אבל גם עם עצמו, הרבה פעמים אדם לא קולט. בשימה אני עושה את זה. צריך לבדוק. מה אתה רוצה פה? כן, וזה צריך להיות, הוא אומר, שאדם צריך לדייק את הדבר הזה, כי זה באמת הדבר הגדול ביותר. בזמן שאדם יכול להתחבר לכוח האהבה האינסופי של היקום, שזה דבר אינסופי עצום, שם אנחנו צריכים להשתדל להיות. זה כולל, הדבר העליון כולל גם את הדברים הנמוכים. אבל לא לעצור למטה, להיות למעלה, לפחות לשאוף. לבקש את זה, ריבונו של עולם, אני מבקש תקרב אותי אליך, שלא יהיה לי בראש דברים אחרים, רק אתה, אני רוצה רק, עסקים אני רוצה איתך, זה חשוב. אם היהדות הייתה דבר פשוט, אז לא היינו צריכים את הבורא בכלל. כתוב, אם השם לא ישמור עיר, שב שקט שומר. והגמרא אומרת הרבה מקומות שאם הקדוש ברוך הוא לא עוזר, אדם יכול לעמוד על הראש. הוא לא יכול להצליח. כי היהדות היא למעלה מהטבע. אז כל זמן שאתה עושה דברים לפי הטבע, אתה באמת לא מרגיש שאתה צריך את עזרת השם. וברגע שאתה הולך ביהדות באמת, זה למעלה מהטבע. ואז חייבים את עזרת השם. אז מה הוא מגדיר לנו כאן עכשיו? שכל התורה כולה באה לתרגל איתנו את הדיוק הזה, יציאה מאהבה עצמית, ולבוא לאהבת אלוקים ואדם. וזה לא לחיצה על כפתור, זה קודם כל זה במעשה ובדיבור ובמחשבה וברצון. זה לא מפריע. כן. לא מפריע בכלל. אדרבה. זה הוא או היא? היא. Ladies first. הלאה. ואפילו מצוות שבין אדם למקום, הם גם כן בכלל הכשר המצווה הזאת. להיותה המטרה הסופית היוצאת מכל התורה והמצוות. כמו שאמרו ז"ל, לא ניתנו תורה ומצוות, אלא לצרף בהם את ישראל. התורה והמצוות זה דבר דרמטי. צריך באמת להקפיד עליהם, כי זה מכשירים. זה מכשירים שבאים לדייק אותנו, שלא נחיה חיים אגואיסטיים. אבל צריכים לבקש את זה. צריכים לבקש את זה. אתה בא לשבת, אתה צריך לבקש. שבת יש נשמה יתרה.
צריך לבקש מהבורא, אני מבקש ממך, תקרב אותי. אני רוצה להתקרב אליך, לא שום דבר אחר. אני אוכל את הצ'ונט בגללך. אני תפילות שבת בגללך. לא להיגרר לתוך שגרה. וגם גברים וגם נשים. צריך להגיד את זה. אני מפרישה חלה, אני רוצה להתחבר אליך דרך החלה הזאת. את צריך להבין מה זה המצווה הזאת של הפרשת חלה. הדבר הכללי ידוע, שאדם, כמו שמפרישים תרומות ומעשרות, שאדם יראה שזה לא הכל שלו, אלא יזכור שהכל של הבורא. אבל כל דבר ודבר צריך לדייק, בגלל שאנחנו, יש לנו זיכרון סלקטיבי, במיוחד בדברי אמת. כי הגוף תמיד גורר לכיוונים היותר זמינים, לא אכפת לו, כן טוב, לא טוב. העיקר שיהיה מתוק. מתוק ושקרי זה בסדר. לא אכפת לו. אישה הולכת לטבול במקווה. גם שהיא תובלת במקווה, אז היא צריכה לחשוב, אני עושה פה את מצוות השם, ואני רוצה שתקרב אותי אליך. לא לעבוד בחינם, לעבוד רק על משכורת. מה המשכורת? אני רוצה שתקרב אותי אליך. אני רוצה שתיתן לי כוחות לאהוב את בעלי אהבה טהורה ואמיתית, ולאהוב גם את המשפחה שלי. אני רוצה שתקרב אותי אליך. כל מצווה ומצווה שעושים, תפילין או מה, צריך כל הזמן להיות במחשבה. מחשבה. במקום שאדם חושב, שם הוא נמצא. ואם אדם לא חושב שום דבר, הוא עושה דברים והוא לא חושב. אבל שם טוב אומר, במקום שאדם חושב, שם הוא נמצא. מה יהיה אם אדם לא חושב? אז הוא לא נמצא. אז הבן אדם בכלל לא נמצא. אם הוא לא חושב, אז הוא לא נמצא. אבל אם לפני קיום מצווה אני צריך להכריח את עצמי או לזכור לחשוב, זה אומר שהרצון שלי עוד לא. נכון, אבל אנחנו צריכים לה... אז על זה גופה אני מתפלל. על זה גופה. גלה כבוד מלכותך עלינו מהרה. גלה כבוד מלכותך עלינו מהרה. כן, מבקשים את זה. שמע אני מניח תפילין, משעמם לי. לשים את הקופסאות האלה פה ופה, מה? והופע וינשא עלינו לעיני כל חי. מבקשים את זה. עכשיו הוא אומר, ואין להקשות, למה הלל הנשיא ורבי עקיבא לא הגדירו את מטרת כל הבריאה בפסוק ואהבת את השם אלוקיך? למה לקחו ואהבת לרעך כמוך? הרי באמת המטרה העליונה זה שהאדם יתחבר עם אלוקי כל היקום. שנתחבר איתך. לא באנו פה לעולם ליצור פה חברה אנושית תקינה. באנו לעולם בשביל להתחבר איתו. זה עובר דרך חברה אנושית תקינה. אבל זה לא המטרה. אז למה לא הגדירו את זה ישר במטרה הסופית? תשובה. באמת, כלפי האדם שנמצא בטבע הבריאה, בתוך שליטת הרצון לקבל, אין הבדל כלל בין אהבת השם יתברך לאהבת חברו. זה לא משנה לי, משום שכל מה שזולתו הוא אצלו בגדר בלתי מציאותי. תשימו לב להגדרה. כל מה שמחוץ לי לא קיים בכלל. לא קיים. זה מצד הטבע. אני רואה שאת מזועזעת. רגע, שימו לב למילים האלה. כל מה שזולתו הוא אצלו בגדר בלתי מציאותי. לא קיים. אני מדבר איתכם, יש לי איזה תקשורת איתכם. נכון. אני רואה את הכל דרך המשקפיים של הרצון לקבל שלי, ואני משתמש בכם בשביל לפנק את הרצון לקבל שלי. אבל אין עוד מלבדי.
אין עוד מלבדי. רק אני קיים, שום דבר לא קיים חוץ ממני. וכולם באו לשרת אותי, האנשים והאלוקים, הכל רק בשביל לשרת אותי. זה מצד הטבע, כן? אבל לפחות את מבקשת דבר אלוקי רוחני, גם אם את מתכוונת פה שאת רוצה את האושר האישי הפרטי שלך. אבל זה בסדר, זה בסדר, כי את מבקשת את הדבר הנכון. אין לך מושג מה זה. תסתכלי על באר שבע, ותראי כמה אנשים יש פה בבאר שבע. וכולם מנוהלים על ידי כוח רוחני מסוים, שהוא עשה ועושה ויעשה לכל המעשים כולם. בו זמנית הוא מנהל את כולנו. מה את חושבת, שהדיבורים שלי זה לא ממנו? והמחשבות שמובילות לדיבורים שלי זה לא ממנו? והשאלה הזאת, ועכשיו מה שאת מפעילה את הגלגלים של המוח שלך, זה לא ממנו? הוא מצוי 24/7, הוא מצוי בכל, כל הזמן. האנרגיה האלוקית היא המציאות כולה. אם לא היה, אז גם שום דבר לא היה פה. המציאות זה הוא. אז תסתכלי על אנשי באר שבע, שאת גרה בבניין, איזה קומה את גרה? קרקע. קרקע, משם לא רואים הרבה. רק את החתולים רואים. רואים? רואים אנשים. טבע, אז זה הכל הבורא, הכל הבורא. הפסוק אומר, ממעשיך יקרנוך. אין סיכוי שנראה אותו, כי זה ישות רוחנית. הזוהר אומר, לית מחשבה תפיסה בכלל וכלל. המחשבה לא יכולה לתפוס את האלוקים בעצמו, אלא רק מה? ממעשיך יקרנוך. אז אני נותן לך דוגמה, מה זאת אומרת ממעשיך יקרנוך? את מסתכלת במה שיש לך מסביב. את לא צריכה לנסוע למירון או משהו. פה, איפה שאת גרה, תסתכלי ותדמייני לעצמך איך כל האנשים האלה בו זמנית הם מונעים על ידי הבורא. ותדמייני עוד רחוב שעל ידך ועוד רחוב. ויש פה 150 אלף איש. 150 אלף איש בו זמנית, זה הכל הבורא. הכל הבורא. הכל, הדומם, הצומח, החי והמדבר, זה הכל הבורא. זה גם עבודה. זה נקרא עבודה של ציור ודמיון, סוג של דמיון מודרך. וזה הדמיון הכי הכי נחוץ לנו, לדמיין את האלוקים. מה שאמרתי מקודם, שיוויתי השם לנגדי תמיד. כן. בקשת ההתקרבות להשם, זה גם צריך לבוא עם איזה הערה רוחנית. האם יש לי בקשה אמיתית לצלח את על ידי הערה שבאה מבחור? השאלה הראשונה, השאלה שנייה, שהוא חושב ששום דבר לא מציאותי לפחות לעצמו. כן. אבל לא חשוב, לא מעורר. כן. זה הכוונה. כן, זאת אומרת, אתה משתמש בכל מה שמולך בשבילך. הכל. משפחה, הכל, אתה רואה את הכל רק דרך המשקפיים האלו, איך אני חולב פה את המציאות. מזה אני לוקח פה, זה שם. הרצון לקבל שלנו, יש לו תואר שלישי לפחות, בהנהלת עסקים, איך זה נקרא? מנהל עסקים, יש לו עסקים. מזאת אני לוקח את זה, מה הוא זה, ופה אני חולב כבוד, שם הכסף. כל מיני, והוא מאוד משונן, הרצון לקבל שלנו הוא משונן מאוד, זה אוטומציה הדבר הזה, אתה מסתכל על אנשים, ישר אתה רואה את זה, מזה פה אני לוקח את זה, לפחות תואר שלישי. ופה זה נמצא הכי הרבה, אז הוא אומר,
אין הבדל בין אהבת השם יתברך לאהבת חברו, משום שכל מה שזולתו הוא אצלו בגדר בלתי מציאותי. זה לא זה. אבל מה, היות שהגר ביקש מהלל הנשיא שייתן לו את הפרינציפ העיקרי של היהדות בקיצור, כדי שהוא יקלוט בדיוק לאן אני הולך עם כל היהדות הזאת. למדי מכל התורה כולה, כשאני עומד על רגל אחת. תן לי את המוטיב המרכזי בשיא הקיצור. טיק טוק. כבר היה טיק טוק אצל הלל הנשיא. תן על רגל אחת. כאילו דקה אחת, זה הכל. תן לך דקה, תן את כל היהדות. אז לכן הוא אמר לו, באהבת חברו. לא אמר לו אהבת אלוקים. אמר לו אהבת חברו, למה? כי מטרתה יותר קרובה ומהירה להתגלות, משום ששמורה מטעויות, ומשום שיש לה תובעים. זאת אומרת, אתה נמצא עם אנשים. קודם כל, בעל עם אשתו, אישה עם בעלה. אז אי אפשר ליפול פה להרגל, כמו תפילין. תפילין אתה שם, אתה אפילו לא יודע שאתה שם תפילין בכלל. הראש שלך נמצא עכשיו בטורקיה בכלל, אתה לא יודע, אתה עושה ככה, אין לך שום מושג מה אתה עושה אפילו. אבל עם אשתך למשל, אתה לא יכול להיות בטורקיה, תוריד לך פטיש 10 על הראש. אתה צריך להיות ערני לגמרי ומרוכז, מה היא מדברת איתך? וגם היא צריכה להיות ערנית, מה הוא אומר? אחר כך הוא יגיד לי, לא שמעתי, את לא מקשיבה לי, את לא זה. אז לכן הוא אמר, ואהבת לרעך כמוך. כי זה עכשיו, זה חד, היא שמורה מטעויות, זאת אומרת, לא יכול להיות שאתה אוהב אותה, והיא אומרת, איפה אתה אוהב אותה? אתה אוהב את עצמך, אתה לא שומע שום דבר מה שאני מדברת, אגואיסט, אתה עושה רק זה. אז אין פה טעויות, לא יכולה להיות פה שגרה, יש לה תובעים, זאת אומרת, החברה תובעת כל הזמן, כל הזמן. למה באת, למה לא אמרת, אבא ואימא, למה לא הרמת טלפון, למה זה? אתה בא לבית הכנסת, למה אתה יושב פה, זה המקום שלי, יושב שמה. למה איחרת למנחה, אתה לא יכול לבוא בזמן? כל הזמן יש למה ולמה ולמה. אז אתה לא יכול פתאום להיות בטורקיה. זה לא הולך. אתה צריך להיות ערני ועובד, לספק את מה שהחברה רוצה. גם אשתי אומרת לי את זה, מה אתה חושב? כן. האדמו"רים אמרו ביהדות, שניים מכירים את הקדוש ברוך, את האדם, הקדוש ברוך הוא ואשתו. משני אלה הוא לא יכול להעלים שום דבר. טוב, אז עכשיו הוא בא ואומר, כאן מצאנו את הפתח להבין את התוכן של המצווה הזאת. הוא שאל איך אפשר לקיים ואהבת לרעך כמוך. זאת אומרת, אם זה מזדמן, אתה בא לבית הכנסת, אתה עושה כוס קפה למישהו, בסדר. שכנה, לא מרגישה טוב, מבקשת עזרה, דברים מזדמנים, בסדר. אבל כאילו בתור בניית חברה ישראלית, לא משהו מזדמן, משהו מובנה על העיקרון הזה של ואהבת לרעך כמוך. והוא שאל איך אפשר לקיים כזה דבר. ועכשיו הוא נותן את התשובה. מהטעם הזה לא ניתנה תורה לאבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב. אלא נמשך הדבר עד יציאת מצרים, שיצאו והיו לאומה שלמה, בת 600 אלף איש, מ-20 שנה ומעלה. זאת אומרת, אי אפשר לקיים ואהבת לרעך כמוך, בצורה החברתית הלאומית, רק אם כל העם מקבל על עצמו את זה. לכן התורה לא ניתנה ליחידים, אלא רק בזמן שהתרקם עם, חברה שלמה,
אם היה שם 600 אלף איש מגיל 20 עד איזה גיל? 50. אבל זה לא כולל לא נשים ולא ילדים. בקיצור, זה היה כמה מיליונים. אז אם כל אחד מהאומה מסכים לעבודה הנשגבה הזאת, והקדוש ברוך הוא שאל אותם, הוא בא לכל אומות העולם, הוא שאל גם אותנו. ואחר שכל אחד ואחד מהאומה הסכים בכל לב ונפש לדבר, ואמר נעשה ונשמע, אז נעשתה אפשרות לקיים את כללות התורה, שיצא מגדר הנמנעות ובא לגדר האפשרות. זאת אומרת, רק אם עם שלם מקבל על עצמו את זה, זה אפשרי. ומטרם שעם שלם מקבל על עצמו את זה, צריך להיות משאל עם. ומטרם שעם שלם מקבל על עצמו את הדבר הזה בצורה רצינית, אז רק באופן מזדמן, פה ושם. אתה עושה טובה למישהו, אתה יכול לעשות טובה יותר גדולה, יותר קטנה, אבל הוא מדבר פה על משהו הרבה יותר רציני. הוא מדבר פה על הרצון האלוקי, שעם ישראל יהיה בנוי בצורה הזאת של ואהבת לרעך כמוך. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. זה מה שהוא רוצה. כי זה ודאי גמור אם 600 אלף איש מסתלקים מכל עסקיהם לצורכי עצמם. ואין להם שום עסק בחייהם, רק לעמוד על המשמר תמיד, שלא יחסר שום צורך לחבריהם. ויעסקו בזה באהבה עצומה, בכל לבבם ונפשם, כפי שהמצווה ואהבת לרעך כמוך דורשת, אז ברור בלי ספק שכל יחיד מחברי האומה כבר לא צריך לדאוג לעצמו. זאת אומרת, אם לו יצויר שהחברה הישראלית הייתה מתעוררת ומקבלת על עצמה את הדבר הזה, נאמר שהקדוש ברוך הוא היה שולח כאן אדם או מפלגה שמצליחים לא סתם להסביר את זה, אלא גם לחיות ככה, להיות מודל לדבר הזה. ואם נופל האסימון וכולם מסכימים לקיים את הדבר הזה, אז לא יחסר לאף אחד שום דבר. זה מה שהוא רוצה לומר. זאת אומרת, עולם כמנהגו נוהג, הירקן יפתח את חנות הירקות שלו, אבל הוא ייתן את הירקות בלי כסף. והחקלאים שיספקו את הירקות, ייתנו אותם בלי כסף. והמורה תלך ללמד בבית הספר בלי כסף. רק מצד ואהבת לרעך כמוך. אז לא יחסר לאף אחד שום דבר. בשביל מה צריך כסף? אם כולם עושים את העבודה שלהם, רק מצד החומר דלק הזה של אהבת אלוקים ואדם, כאשר המטרה היא להתחבר ולהידבק באלוקי כל היקום, אז ממילא לא יחסר לאף אחד כלום. חסר לך משהו, אתה הולך למכולת, לוקח מה שאתה רוצה. אתה לא צריך לשלם. יש לך מפעל של נעליים, אתה מחלק נעליים. אם כולם יעשו זה, אם כולם יקבלו על עצמם, יחתמו על התחייבות חברתית שאנחנו ממשיכים לעבוד, כמו שעבדנו עד עכשיו, כל אחד במומחיות שלו ובמקצוע שלו, רק מה, אנחנו לא רוצים משכורת. אז יש לך פה גן עדן עלי אדמות, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. ככה כשכל אחד עובד רק לעצמו, אז אני כן גומר את החודש, לא גומר, כולם לחוצים. אבל בצורה הזאת אין שום לחץ. מה יש להיות לחוץ? אם עם שלם מסכים על אמנה חברתית כזאת, אין שום לחץ. גם אין הפגנות ואין שביתות, לא שום דבר. בשביל מה אתה שובט? אתה רוצה עוד מזכור? בשביל מה אתה צריך מזכור? כן? זאת אומרת, הכל צריך להיות בנוי על האלוקים.
ואם תעבור פה רוח של קדושה, ויבוא אדם או מפלגה או חברה, ויתחילו להנגיש את הדבר הזה, וינסו את הדבר הזה, אז זה יכול להתהפך. לא מבקשים פה מבן אדם ללכת פתאום ללמוד איזה מקצוע חדש או מה, לא. אתה היית מורה בבית ספר, תמשיך להיות מורה בבית ספר, אותו דבר. רק מה? הכל נעשה עם מטרה אחרת, מניע אחר ומטרה אחרת. אני לא חושב שבמצב הזה יהיו שום טענות לאף אחד, מאף אחד. כי פשוט הכל נעשה מתוך, לא יהיה חוסר בדיור גם. כי ככה הכל בנוי, הרי הכל בנוי על מה אני מקבל פה. זה הכל הרי מתחיל שרשרת עם שרשרת, אדמות מדינה, אדמות קרן קיימת, שחרר את האדמות, וזה הכל כך תן, וזה הכל כספים וזה. אבל אם שום דבר לא שייך לאף אחד, אין. זאת אומרת, התחזית לפי הנביאים, הנביאים מתנבאים על כל הדברים הללו. מה רוצים מהחיים שלנו פה? רוצים שאנחנו נגיע לחיבור עם האלוקים, וחיבור עם האלוקים זה לא רק איזה דבר פרטי שלי, אני בא להתפלל מנחה. לא, זה עניין לאומי, זה צריך להיות עניין לאומי. אנחנו נחשבים לעמו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים להיות אור לגויים, אבל קודם כל אנחנו צריכים לסדר את הדבר הזה. אז לא אמור להיות שום דבר בעייתי. אדמות יש מספיק, יש קבלנים, הכל, מה אתה רוצה? כן, חסר. מה חסר לך? לא חסר לך כלום. כן. כן. נכון. תשמעי, כאן אני אומר מה צריך להיות. איך יהיה, אני לא יודע. מה שצריך להיות זה קודם כל הפסקה של התיאטרון הדמוקרטי. זאת אומרת, כל הבחירות פה זה תיאטרון. כמו ארצות הברית. כל אחד יודע קצת יותר משחק. זה הכל נבנה על קניין של לב ההמונים. זה צריך להיות משהו אחר לגמרי. בכלל, שאנשים יגישו את עצמם להיבחר, זה לא כל אחד צריך להגיש את עצמו. זה צריך להיות רק גבר או אישה שהוא מסר את נפשו בשביל הציבור. אדם שחי בשיא הצניעות, רואים, נכנסים אליו הביתה, הוא חי בשיא הצניעות, לא מעניין אותו לא כסף, לא כבוד, שום דבר. אדם שמסור באמת בשביל עם ישראל, זה אנשים שבכלל יכולים להיבחר, לא כל אחד יכול להיבחר. זה צריך להיות כאן מין כנסת, נקרא לזה כנסת, הפרלמנט, של אנשים כאלו, אנשים צנועים, וגם הם לא יקבלו שום משכורת. אין משכורות, לא. הכל צריך להיות על הבסיס הזה של ואהבת לרעך כמוך. אז למי לקחת? רק לקחת את האנשים הללו, שהם הוכיחו את עצמם בתור אוהבי ישראל, ויכוונו את כל העסק, בצורה הטובה ביותר בשביל עם ישראל. זה מה שצריך להיות. צריך פה הכוונה. צריך פה הרי את הכנסת, וצריך את הכוח המחוקק. אבל הכוח המחוקק זה יהיה חוקים שהולכים לפי הכיוון הזה. וגם המערכת המבצעת, היא צריכה להיות רק בהסברה. לא עם משטרות ולא עם בתי סוהר.
זה הכל צריך להיות בהסברה, כאן צריך אור אלוקי. אי אפשר לעבור לדבר הזה בלי אור אלוקי. צריך כאן גילוי של אור אלוקי, משיח. מה זה משיח? משיח זה קודם כל ההתפשטות של האור הזה של חוכמת הקבלה בכל חלקי עם ישראל. זה גאולה וזה משיח. זאת אומרת שאנשים יתחילו לחשוב במושגים האלה, ולהתחיל באמת לעבוד במסירות נפש, כאשר השני קודם לי. זה העיקרון, באופן אוטומטי, הוא קודם לי. אם יש משהו שיכולים לחלק בינינו, אז טוב. אבל אם יש משהו שהוא לא מתחלק, אז אתה קודם. כן. כן. אבל אנחנו צריכים, אנחנו, כן, כן, כן. איך אני מתחילה? איך את מתחילה? אני אגיד לך, את שואלת אותי, איך את מתחילה? את נשואה? אלמנה. אלמנה, וילדים? יופי, אז קודם כל את צריכה לדאוג, להיות בסדר עם המשפחה שלך. לא נותן לך מוסר, רק אני, כן. זאת אומרת שכל דבר, העניין של אהבה, איך עושים אהבה? מתבוננים בתכונות החיוביות של הזולת. כשמסתכל... אני עכשיו עושה את העבודה. כן. זה לא לקחת את זה. כן. מוכנה לעשות את העבודה. זה לא לקחת את זה. לא, אם כולם לא מסכימים, זה לא הולך. אם כולם לא מסכימים, אז זה לא הולך. אבל עדיין, סליחה, אבל עדיין יש פה עוד הרבה דברים. זאת אומרת, לוותר, נגיד יש איזשהו סכסוך בעבודה, או חס ושלום עם הקלות של החומה, אז לוותר, תמיד ללכת בטוב, תמיד בנתינה, תמיד בפרגון. וככה גם בעבודה. תמיד איפה שיש אנשים, אז כל אחד חושב רק על עצמו, אמרת לי, עשית לי, שתית לי. בבקשה, תשתה, תיקח, לפרגן, לוותר, כן, תיקח, מה... זה מה? יש לי שם סתירה בחיים ה... יש סתירה, כן. נותנים לך סתירה. אחרי שאני ככה טובה, כן, נכון. וזה פשוט. כן. ואז אתה אומר, רגע, שנייה, מה קורה פה? נכון, אתה אומר. התארתי על הכל. כן. והלכתי במוסר הזה, כי זה חונכתי מבית אבי ככה. כן, נו. ואני מקבלת רק סתירות. בסדר, אז רגע, תני לי להגיד לך משהו. את אומרת שלא. לא, הנה, הבאתי על עצמי. זאת אומרת שעשיתי בטור הזה, במדינה הזאת, האין סופי, בבלי, ובביטור. אז אני רוצה לענות לך. אני אשמח לקבל. או. אז חזל אומרים ככה. כתוב ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. אוהבי השם הם נמשלים כמו צאת השמש בגבורתו. עוצמה אדירה שהשמש יוצאת בבוקר. להעיר על העולם. אלו העלובים ואינם עולבים. שומעים חרפתם ואין משיבים. עליהם הכתוב אומר, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. זאת אומרת, שאם אדם, אני צריך לדאוג לקיים את מצוות השם. מה הוא עושה? זה עסק שלו. אבל אני צריך לדאוג, אני רוצה להתחבר עם הבורא. אז עכשיו, אדם שומע את חרפתו ולא משיב. מעליבים אותו והוא לא מעליב את השני. אז מה שאני יכול להגיד לך, זה שאת קונה קניין נשמתי נצחי, שהוא פי אלף יותר גדול, מאשר אם את עונה לאלו שמעליבים אותך. זאת אומרת, צריך כאן כוח גדול לוותר. לוותר. אז אני רק אומר שאת מרוויחה פה רווחים נשמתיים, נצחיים, עצומים. אבל אני לא עובדת את האנשים ולא את הבורא. את עובדת את הבורא. לא את האנשים, את הבורא. זה שאני עושה את זה, זה באמת כי אני...
בזה שאת עושה... אני מבטלת ממנו. כן, את יודעת, כן. אני מבטלת במשפט. כן, אני רוצה להתחבר איתו, ולכן אני מבטרת לכל החברה האלה פה. שיסמכו, שיחשבו מה שהם רוצים, שיעשו מה שהם רוצים. לא מעניין. אני לא עובדת אותם. לא, את נפוך. דרך העבודה הזאת, ואני אומר לך שאת מרוויחה רווחים מאוד גדולים, שחלק מהרווחים את כבר תראי בעולם הזה, וחלק הגדול תראי בעולם הבא, את תראי בצורה מוחשית איזה אור אלוקי גדול הנשמה שלך קנתה על ידי העבודה הגדולה הזאת. זהו, זו התשובה, נקודה. וזה נכון גם בזוגיות. איך אומרים? אל תהיה צודק, תהיה חכם. אל תהיה צודק. אל תהיה צודק. תהיה חכם. אם אתה מוותר על האופציה הזאת שאני הצודק, אז אתה חכם. כי אתה קונה פה רווחים נשמתיים נצחיים. אתה קונה פה מה שנקרא קפיטל. קפיטל רציני. נצחי. גבורה, כן, בשביל עצמך. לא בשביל השני. להתגבר על עצמך, אתה צריך גבורה. לא להתגבר על ההוא. להתגבר על ההוא, אני יכול ביום ובלילה, אני חונק אנשים מסביב על הקילו. אין לי בעיה עם זה, אני גיבור גדול. להתגבר על עצמי, זה החוכמה. זה הגבורה. איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו, זה הגיבור האמיתי. בסדר, את כזאת? אז אם תמשי איזה אחד כזה, תביא אותו אליי, נראה מה לעשות. כן. כאן צריך אור אלוקי. גם בשביל זה, גם בשביל זה. המושג של משיח זה הנהגה חדשה לעם ישראל, הנהגה שיושבת על הבסיס הזה. זה לא חייב להיות איזה אחד שיבוא בביואיק לבנה. לא חייב להיות. זה יכול להיות בצורות שונות, אבל הדבר החשוב ביותר, זה לא אכפת לי אם זה אדם, זה לא מעניין אותי. הדבר החשוב ביותר, שיש לנו כאן אידיאולוגיה ענקית, שהיא הספרים הללו, שבנויים למעשה על הזוהר הקדוש ועל חוכמת הקבלה, זה הגאולה. אם לומדים את זה, מתחילים להפנים את זה, ולתרגל את זה בחירוק שיניים, יום יום, עוד פעם ועוד פעם, נכשלים ועוד פעם, מבקשים מהבורא תן כוח, ועוד פעם נכשלים ועוד פעם. מכל יום מחדש, כל יום מחדש, ולאט לאט בן אדם מתחיל להשתנות, בעזרת השם. כמו שאסור לנו לוותר לאויבים הפיזיים שלנו, אסור לנו לוותר, אם אנחנו נוותר הם יגמרו אותנו. כך אסור לנו לוותר לאויבים הרוחניים שלנו. והאויבים הרוחניים שלנו זה האגו. ממש, המלחמה הרוחנית היא כמו המלחמה הגשמית. עם החמאס יש מלחמה מעל הקרקע, מתחת לקרקע. גם אנחנו צריכים לנהל מלחמה מעל הקרקע, מתחת לקרקע. מעל הקרקע זה תורה ומצוות הנגלים. מתחת לקרקע זה בתוך כל המחילות, מחילות של הנפש. שם אנחנו צריכים להיכנס לעניין של המחשבות, רצונות, כוונות, מה בדיוק אני רוצה פה. זה נקרא מתחת לקרקע. אז כמו שמנהלים מלחמה עם החמאס, ככה צריך לנהל מלחמה עם החמאס שלי, אותו דבר. כמו שאני שם מכוון לפגוע בראשי המחבלים, אני רוצה לפוצץ אותם,
אבל מצד שני גם, גם איזה חמאסניק פשוט אני אפרק אותו. אני צריך לפרק גם את האלה למעלה וגם את האלה למטה. אותו דבר גם במלחמה הפרטית. אני צריך לפרק את ראשי הסטרה האחה שלי, כלומר את כל הדברים הגדולים החשובים אצלי לפרק אותם, אבל גם לפרק מחשבות קטנות אגואיסטיות וכל מיני דברים שטותיים וקטנים, גם אותו אני צריך לגמור. וכמו שאני צריך נשק, אני צריך אקדח, צריך M16, אני צריך כל סוגי כלי הנשק, להשתמש כנגד החמאס בכל סוגי הנשק. יש אקדח פשוט, יש M16, יש מכונת עירייה, יש גם מטוסים ואוניות. אז גם בעבודה האישית שלי, אני צריך לקחת את הנשק הפשוט, שזה תורה ומצוות הרגילים שלנו, להשתמש בהם. וגם להשתמש ב-F-35, בכוחות גדולים מאוד, לפעמים הקדוש ברוך הוא משפיע לאדם אורות גדולים מאוד, כמו נשמה יתרה של שבת, להשתמש בכל הבומבות האלו בשביל לחסל את כל החמאס. ממש, כמו המלחמה הזאת, ככה המלחמה הזאת. כן. זה ישפיע. זה ישפיע חיובית, כן. כל דבר שאנחנו עושים עם עצמנו זה משפיע חיובית. אנחנו כולנו קשורים, קשורים אחד לשני. אנחנו ממש קשורים. חלקים של עם אחד, של נשמה אחת כולנו. זה בעבודה, זה. זה בעבודה, יש אישה שעובדת על זה עכשיו, אני מקווה שתוציא את זה. זה של הגאולה ממש, צריך להביא את זה לכנסת. כן, נכון, צריכים את זה. כן, תתקשרו אליה, זה אורית. היא עובדת על זה, אולי היא צריכה עזרה או משהו. אורית, כן. אתה מכיר את אורית? כן. אני לא יודע בדיוק איך זה יקרה, אבל כן, כן, כלכלה, חקלאות, מורים, הוראה, חינוך. אנחנו צריכים להתנער מכל השקר, השחיתות. כל דבר שקשור לשחיתות וזה צריך להתנער ממנו. צריך לנסות לבנות דבר אמיתי. זה גם בשטח המוניציפלי זה אותו דבר. זה לא רק כנסת, זה גם כל עיר ועיר, גם. צריכה להיות בנויה על אנשי אמת, אנשים צדיקים שמחפשים את טובת עם ישראל. כן, כל אחד עם עצמו. כן. אז עכשיו הוא בא ואומר, אחרי שכל חברי האומה הסכימו, אז קיבלו את התורה. לא קיבלו, לא אברהם, לא יצחק ולא יעקב. תודה. יחידים לא קיבלו, שיהיו צדיקים הכי גדולים. רק עם שלם. הם קיבלו. וזהו שאמרו, כל ישראל ערבים זה לזה. כל ישראל ערבים זה לזה. כי באמת אנחנו תלויים אחד בשני. לא נוכל לבנות פה חברה צודקת, אם אנחנו, כל אחד נכנס לתוך הקונחייה שלו וגם הארבע. כן, וגם גם שלושה, ארבעה אנשים. מתחילים עם דבר קטן, קבוצה קטנה. אבל השאיפה היא, להנחיל את זה, להמשיך את זה. נכון, הסתכלות אחרת. לכאורה זה לא דבר כל כך קשה, הכל כבר קיים. אתה לא מבקש פה עכשיו, הכל קיים. רק סוויץ' אחד קטן לשנות. במקום לקבל, להשפיע. זה הכל. ואנחנו רואים במציאות שכל אחד מקבל, אז יש הרבה מאוד דאגות. למה? כי כל אחד
דואג רק לאדם אחד, לעצמו. זה קשה. בג'ונגל הזה להסתדר, כשכל אחד דואג רק לעצמו, זה קשה. אבל אם יש 10 אנשים שדואגים לך, וברגע שתיתן פיפס הכי קטן, חסר לי זה וזה, 10 אנשים ינסו לעזור לך. זה הרבה יותר קל. ואתה חלק מ10 אנשים שעוברים לאחר. נכון. כן, אז זה מעגלים, מעגלים. כן, מעניין מאיפה הוא לקח את זה. נכון. אז עכשיו הוא שואל, מה זה כל ישראל ערבים זה? זה מה, אני ערב לו? אם איזה אחד עושה שטויות, אז אני ערב לזה? ורבי אלעזר, בנו של רבי שמעון, אז הוא אומר שלא רק אני, לא רק ערב על כל ישראל, אני ערב על כל העולם. גם על כל הגויים אני ערב. כך אומר רבי אלעזר. אז איך להבין את זה? כאן צריך בניין אנושי חדש. זהו זה. טוב, אנחנו נסיים כאן. תודה רבה. זה לא מספיק, זה 10:10. מתי התחלנו? 9:12? אז נמשיך. אין מה? יש ניצנים, את אומרת, רואים. המלחמה יצרה את זה. ייסורים, ייסורים. הרב, שאלה על כן, להשפיע. כן. אם אנחנו היום רוצים רק לקדם, אבל צריכים לתת להשפיע, לתת וצריכים. אז מה יהיה שכולם, התארה שלהם יהיה להשפיע? אז אנחנו נגיד שכולנו רוצים רק להשפיע, אבל לקדם אנחנו צריכים. הצריך להתהפך. כן, זה יתהפך. כמו שעכשיו צריך להשפיע. כן, אתה צריך לקבל את מה שאתה מוכרח לקבל. כולם רוצים רק לתת, מי יקבל? נכון. אבל נצטרך לקבל. ההכרח הקיומי. נכון, גם בעצם הקבלה היא דרך של השפעה, כי מאפשרים למישהו אחר להשפיע. נכון. טוב, אז אני מגיע ביום שני הקרוב, בעזרת השם, בשעה 8:30. תרשמו. 8:30, כן, לא 9. תרשמו, יום שני הקרוב, 20 בנובמבר, שעה 8:30. להתראות. כן, אתה רוצה לשאול, בבקשה. להרגיש את מה? להרגיש את הכאב? גם זה אור אלוקי. פה היום למדנו שכאילו כל מה שמחוץ ממנו זה לא מציאותי. זה מה שראינו היום. באמת אנחנו צריכים להגיע למצב שכואב לנו המצב של החטופים וכו', ושאנחנו לא יכולים לישון בלילה מהדאגות. צריכים להגיע למצב כזה. וזה חלק מאור של תורה. המאור שבתורה מחזירו למותיו. מצד הטבע הוא אמר שמה שמחוץ לי זה לא מציאות בכלל. אבל זה צריך להשתנות. המפגש בין? בין היכולות שלי שהן בטבע, והמקום שלי להגיע אליו. המפגש הוא כזה, צריך, יש רצוי ויש מצוי. אז התורה אומרת לנו מה רצוי,
ואנחנו צריכים להשתדל בזה. נאמר, למשל, אם נדבר על החטופים, אז אנחנו צריכים לצייר לעצמנו את המצב שלהם, זה מבחינת מחשבה, ולהתפלל עליהם, לעשות מעשים בקשר לזה. ואחרי שאנחנו עושים את זה, אז אנחנו צריכים לבדוק האם באמת המצב הפנימי שלנו נשתנה, ובאמת אכפת לי. ואם זה נשתנה, את צריך להודות להשם על זה, ואם זה לא נשתנה, את צריך לבקש מהשם שזה ישתנה. אחרת אנחנו לא זכאים לשם אדם. השם אדם זה מוקנה רק למי שבאמת יכול לראות גם את השני. לשמוח בשמחתו ולהתעצב בכאבו. אז אנחנו צריכים לעשות השתדלויות בקשר לכל עניין, ולבדוק האם באמת נשתנה מצבנו הפנימי. להמשיך בהשתדלויות, ולהמשיך בבדיקות ובתפילות. זה נמצא. זאת אומרת, אנחנו בנויים מרצון לקבל הנאה ותענוג, אז מצד הטבע, הרצון לקבל הפשוט, זה על מה שקיים וזמין. אז זה נקרא נפש הבהמית. מה שקיים וזמין. אבל יש בתוכנו גם רצון לקבל הנאה ותענוג מקרבת האלוקים. ולהתקרב לאלוקים, המשמעות היא ואהבת לרעך כמוך. זה נקרא להתקרב לאלוקים. אז אנחנו באמת צריכים באמצעות התורה והמצוות לפעול מה שיותר את הרצוי, והעניין הוא לעורר בתוכנו את הנפש האלוקית שבנו, שהיא בנויה על רצון לקבל הנאה ותענוג מקרבת האלוקים. כמו שכתוב, צמאה לך נפשי. אני צמא לאלוקים. צמאה לך נפשי. אני צמא להרגיש את הנשמות של ישראל. אני צמא לאהוב, לתת, לוותר. זה קיים. זה הנפש האלוקית שבה. אנחנו צריכים לעשות את זה מול אנשים מסוימים. כן. הבן שלי זה הטבע. כן, יש הבדל גדול בין מי שהבן שלו נמצא בין החטופים, אז הוא לא צריך לעשות ציורים ומה לצייר לעצמו. הוא לא צריך שום ציורים. הוא גוש אחד של כאב, ואין לו לא יום ולא לילה. כל כולו... בדיוק. נכון, נכון. אז אנחנו צריכים להגיע למצב שעל ידי העבודות הללו לעשות מעשים, להתפלל, איזה מעשים אפשר לעשות? אפשר למשל לאסוף חבורה שתתפלל עליהם, והנקודה היא של הציור והדמיון, לצייר שהבנים והבנות שלנו שם, את הכאב הזה, את ה... כן, כי זה היה זעזוע גדול, אז... כן. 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 אבל בגלל שזה נגד הטבע, אז זה מתיש.
ואנחנו לא צריכים לוותר. לא, זה לא להפך, לא. לאט לאט, אבל באופן כללי, כל מה שנגד הטבע, אז חכמים אומרים, ככל שאדם הוא יותר גדול, היצר הרע שלו גם יותר גדול. וזה מדע מדויק. ככל שהטוב יותר גדול, גם הרע יותר גדול. זה מדע מדויק. אז לכן הרע נלחם בזה. כי את הלכת בדרך טובה ונכונה, אבל ככל שאת יותר רצינית בטוב, אז הרע בא ומתחיל לתת קונטרה. אבל להמשיך בוודאי. כן, אני מבין. כן, ברור. כן. יש אנשים שלא מגיעים לעולם של התורה והמצוות, ויש עוד מפגש אולי שהוא אדם שאומר אני רוצה לאהוב את השם, אז הוא לומד הלכה. כן. זה הדבר שהוא אפילו לא קשור לזה. הגוף שלו מתנגד לזה, השכל שלו מתנגד לזה. זה דווקא עניין של קיום מצווה או הלכה לאנשים שבכלל לא מכירים את זה. ולדעתי יש שם מפגש גדול. קשה. נכון. הנקודה היא שצריכים לדעת שכל ההלכות, זה הכל בא מהעולמות הרוחניים, זה לא בא מפה. זה בא, יש 125 עולמות רוחניים, עולמות הנפש, וכל המצוות וכל ההלכות הן באות משם. עכשיו, יש דרגות שונות, אבל כל ההלכות השונות זה מכשירים שונים שבאים לגלות את הנפש האלוקית שבנו ולנטרל את האגואיסטיות שבנו. ככל שאדם לומד את הדברים יותר, איך על ידי קיום ההלכה הספציפית הזאת, מה אני צריך לבקש פה, איזה תיקון נפשי אני צריך לבקש פה, אז זה נהיה יותר קל. כי זה לא סתם תעשה. זה תעשה, מסבירים לך פה מה אתה עושה. מה העניין לעשות. טוב, נתפלל ערבית. כל טוב, להתראות. להתראות. יופי. נכון.